היי, אנחנו בדרך חזרה מאילת. כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, וברוכים הבאים ללייב השבועי שלי. אנחנו עשינו עכשיו שבוע שלם של חופש, בעצם 8 ימים של חופש, ובתור מתנה ליום הנישואים שלנו, יונה קנה לי חליפת צלילה. אנחנו בדרך חזרה הביתה מחופשת צלילה בסיני, ש10 שנים אנחנו חולמים לעשות את החופשה הזאת. והאמת, חשבתי שאני עומדת למות בה. בלי צחוק, אני צוחקת מזה, אבל לא צללתי הרבה זמן, ובפעם השנייה, בצלילה השנייה, נכנסתי לסוג של מה שנקראת היפרוונטילציה, הרגשתי שאין לי אוויר, המדריך היה צריך לקחת אותי חזרה למעלה, ובעצם חתכתי את הצלילה ממש מוקדם. ואני רוצה להגיד לכם שהיה לי ממש ממש קשה עם זה, כי אני מחשבת את עצמי כצוללת לא רעה, אבל האמת היא שזה היה המון זמן, הים היה קצת סוער, זה היה... מזמן לא צללתי מתוך סירה, הייתה כאילו, היה זרם די חזק והיה צריך לשחות נגד הזרם, וכל הדברים האלה ביחד גרמו לכך שהרגשתי שאין לי אוויר, נכנסתי לסוג של היפרוונטילציה, זה אירוע מאוד מאוד מלחיץ ומפחיד, וכשחזרתי לסירה הרגשתי לא טוב, כמובן שהייתי בטוחה שאני עכשיו כבר בהתקף לב ולא יודעת מה. והמדריך שלי אמר, את לא מוותרת, את באה לצלילה הבאה, את היא לידי. ואני פחדתי, אני אומרת לכם את האמת. אמרתי לעצמי, מה אם אני לא אצליח? מה אם אני אכנס ללחץ עוד פעם? אולי אני כבר זקנה מדי לכל הצלילות האלה וספורט אקסטרים הזה וכל הדברים האלה. והיה בי קול שממש רצה לוותר. אמרתי, לא נורא. אני אהיה 4 ימים על סירה בסיני, אני אעשה שנורקל ויהיה לי נחמד וכיף וזה הכל. אבל היה קול שאמר לו, תקשיבי למדריך הזה, יש לו ניסיון, הוא יודע מה הוא אומר, תקשיבי לו ותתני לו את האמון ותעשי את מה שהוא אומר. אז זה מה שעשיתי. כמה שלא רציתי, היה בי ממש קול שצעק, לא, לא, לא רוצה להיכנס. אבל הכנסתי לחליפה צלילה, שמתי את הזה, נשארתי לידו, ופשוט נתתי בו אמון, ונתתי לו להוביל אותי, ועד סוף הספארי צלילה, עשינו 4 צלילות ביום. הלילה הראשון ויתרתי על הצלילת לילה, כדי לשמור את הכוחות, אבל עד סוף הצלילה, אני לגמרי חזרתי לעצמי עם הביטחון והכל. איך זה מתקשר לחיי חופש ללא סוכר? כי הרבה פעמים יכול לקרות שאנחנו מפשלים, שאנחנו נכנסים לסוג של פאניקה, או נופלים, או דברים קורים גם באוכל שלא התכוונו, שלא רצינו, שאנחנו לא מכירים את עצמנו ככאלה, אנחנו מכירים את עצמנו אחרת, רוצים אחרת, חושבים על המסוגלות שלנו כאחרת, ואז אם קורה איזה נפילה באוכל לדוגמה, זה מאוד מערער את הביטחון. ואני המדריכה שכאן להגיד לכם, שכל מה שצריך זה באמת לקום, לנער את האבק, ולהמשיך הלאה, ולא לתת לאיזה נפילה, או איזה פיקשוש, או איזה טעות, להפיל אתכם לקרשים. זה לא אומר שהכל אבוד. לא בצלילה, וגם לא באוכל. ולכן אני אומרת, הנחישות, הנחישות שלי, הביאה שיכולתי באמת לצלול חזרה. ותודה לאל, קיבלתי את המדריך הנכון. את הליווי הנכון, הוא היה סבלני, והוא דיבר איתי עוד פעם ועוד פעם, וכל פעם הרגיע את החוסר ביטחון שלי. ואני אומרת אותו דבר לכל האנשים שחושבים שלוותר על סוכר וקמח זה איזה מסע בלתי אפשרי, אז אני יכולה להגיד לכם, שאם הליווי הנכון והכלים הנכונים, ואם לא מוותרים,
ומבינים שלא כל מסע הוא מושלם, וזה בסדר לטעות, וזה בסדר לפעמים לפקשש, אבל העיקר כל פעם להמשיך קדימה ולא לוותר, אפשר להגיע למרחקים מאוד גדולים, גם באוכל, ואפשר להגיע לחיים ללא סוכר וקמח. לטיול הזה, אני הבאתי אוכל שבסוף הרוב אפילו לא זרקתי לפח, לא השתמשתי בו, כי היה הרבה, תמיד היו ירקות על הסירה, ואני הבאתי תחינה, אבל הם הכינו תחינה, והיו דגים, והבאנו אוכל כשר, וניצלתי את ההזדמנות הזאת באמת להוריד בכמויות. אני בזמן האחרון מאוד משתדלת לשים לב לא רק למה אני אוכלת, אלא גם לכמה, ואני לא יודעת אם ירדתי במשקל או לא, אבל, וזה מסקרן, אבל זה לא העניין. העניין הוא כזה, בזכות חיי החופש שלי מהסוכר, אני יכולה לעשות ספארי צלילה בסיני. כי אני יודעת שאם אני הייתי עמוק בתוך ההתמכרות שלי לסוכר, הייתי מעל 100 קילו היום, היה סביר להניח איזה קדם סוכרתית, עייפה, בלי כוח, אני חושבת שאל אפילו לא היה עולה במוח שלי ללכת לספארי צלילה בסיני. אני לא מאמינה שהייתי מסוגלת לעשות את זה אם אני הייתי כל הזמן עם ממתקים וחטיפים וככה בתוך ההתמכרות שלי לסוכר. וכשאני רואה איזה פרוסת עוגה או איזה כאילו משהו גלידה או לא יודעת מה, שנראה לי טעים והייתי רוצה אותו, אני נזכרת ברגעים האלה, במה אני משיגה בחיים שלי, בתמורה לוויתור הזה על הפרוסת עוגה או על החתיכת כנפה. אני מרוויחה חליפת צלילה, כי זה מה שאני רוצה ליום הנישואים שלי. לא יעלומים ולא תכשיטים, אני רוצה לחוות את החיים במלואם. באמת, לעשות דברים שכיף לי לעשות אותם, בגלל שיש לי כוח, בגלל שאני בריאה, גם בגוף שלי וגם בנפש שלי, כי אני אוכלת את דברים שהם נכונים לגוף ולנפש שלי, ונמנעת לחלוטין מדברים שאני יודעת שהם הורסים את הגוף ופוגעים בנפש שלי, כי אין אצלי קצת. זה או הכל או לא כלום. אז אני מבטרת על איזה עונג רגעי באוכל, ובתמורה אני מקבלת ראש נקי, ראש חופשי, ובריאות פיזית ונפשית להנות עד הסוף מכל יתר החיים שלי. אז מבחינתי זה מחיר קטן לשלם, כי השכר כל כך הרבה יותר גדול. אז אם קיבלתם השראה מהסרטון הזה, בין אם אתם רואים את זה, והי נעמי, איזה כיף לראות אותך, או אם אולי אתם רואים את ההקלטה, אם אתם, בבקשה, תעשו לייק לסרטון הזה, שותפו אותו. אם אתם רואים את זה בערוץ היוטיוב שלי, אז הרשמו לערוץ היוטיוב, ותלחצו על הפעמון, ואז אתם תדעו כל פעם שעולה סרטון חדש. ותזכרו, חברות וחברים, בקרוב, בשבוע הבא, נפתחות סדנאות חדשות של משקל בריא וראש חופשי. אם אתם הייתם רוצים חיי חופש באוכל כדי ליהנות מהחיים עד הסוף, ואתם נכונים בשביל זה לוותר על סוכר וקמח, אבל חושבים שזה בלתי אפשרי, אני המדריכה. אני זאת שיכולה להנחות אתכם ולקחת אתכם יד ביד לעבר חיי חופש מסוכר ומההתמכרות לסוכר ומהאובססיה סביב משקל, דיאטות ואוכל. אז אם אתם רוצים שינוי אמיתי ביחס שלכם לאוכל בחיים שלכם ולהשתחרר מהרגשה שאתם משועבדים לאוכל, בואו לסדנה משקל בריא וראש חופשי, ואולי גם אתם תקבלו חליפת צלילה ליום הנישואים. שיהיה לכם המשך יום נפלא, שבוע מקסים, להתראות, ובשבוע הבא נדבר באמת על איך יוצאים לחופשה עם אוכל אכילה מבונה. להתראות.